לילה בירוחם והדורבנים יוצאים למסיבת רחוב. יש לנו פה קונפליקט עם הדורבנים. אנחנו מקבלים הרבה קריאות על דורבנים בשטח שלנו. כל ערב אנחנו פוגשים דורבן אחד או שניים. העיר מושפת אותם. העיר ירוחם פורחת ומתפתחת. מנקודת מבטם של הדורבנים, בא האדם ובנה בית בטריטוריה שלהם. זה תופעה, ככל שהשכונות מתפתחות, אז זה ברור שאנחנו נגיע לשטחים שלהם. בסופו של דבר אנחנו משתלטים להם על השטחים. למה אנחנו פה? אנחנו פה כי אנחנו מתמודדים עם בעיה של דורבנים שהולכת וגוברת. הדורבנים נכנסים מהשטח הפתוח לירוחם, מתנחלים בגינות קהילתיות, בחצרות של בתים, בבתי ספר. בקצה העיר הקימו אנשים טובים חווה חקלאית חינוכית. הם מגדלים ירקות ממש מעל נחל דורבנים. טוב, זו באמת הזמנה לארוחה. היום שעשינו את היום שתילות הראשון של החווה עם תלמידים, וקיווינו לראות איתם את כל היבול כאן גדל. עברו יום יומיים וכבר רוב הדברים נשלפו מתוך האדמה. השומר, הבצלים, הדברים ששמנו כאן ביחד עם התלמידים. אבל זה לא מאוד מפתיע עם נחל דורבנים פה. אנחנו צפינו את זה מראש. וזה בר סלטים נהדר בשבילו. נפלא. ההמלצה הייתה באמת פשוט לגדר, בגידור שיורד לעומק. לא נראה שאתם מצליחים ב-100%. אפשר להגדיר אותה כחיה מזיקה לגידולים חקלאיים. לגינות קהילתיות, היא מחרסמת צינורות השקיה, היא חופרת בורות מתחת למבנים. הייתה פה הר, היה פה הר, עד הגובה הזה של המחסן. כל זה היה מכוסה. שי משה חולק את ביתו עם משפחת דורבנים שאינה משלמת שכר דירה. פה אתה רואה את המעבר של הדורבן שנכנס לתוך החצר של ה... זאת חפירה של הדורבן. זאת חפירה של הדורבן. אז הוא חוסם והם חופרים, ובינתיים בעלי הקוצים מנצחים את בעל הבית. טוב, פה אנחנו רואים את המחילה שהדורבנים חפרו מתחת לבית. מחילה שקיימת כבר כמעט שנה. ולאן הם ממשיכים? מה היעד? מחסה. מחסה להתבסס. הוא בונה לו פה בית. כן. אז זה נראה שהדורבן מנצח אותך בינתיים בתחרות. מנצח בגדול. לדעתי הבית הזה עומד באוויר. הדורבנים הם חיה רומנטית, חיים בזוגיות יציבה. היא חיה כתא משפחתי, הם יוצאים כזוג בערב לחפש מזון. ובניגוד לאגדות, הם אינם מסוכנים. אנשים מפחדים, רואים חיה שהם לא מכירים, קוצים גדולים. יש איזה מיתוס שהוא יורד את הקוצים שלו. זה קשקוש, קשקוש גמור. מה שקורה שהדורבן פורס את המניפה של הקוצים הגדולים, יש לו קוצים שהם חלולים בקצה הזנב, שהם עושים רעש מהיר, מין רשרוש, כדי להוות איום. וברגע שחיה מנסה לתקוף אותו, הוא בעצם מתגונן עם הצד האחורי. ואם חיה נתקעת בו, אז היא פשוט משחררת את הקוץ. אם בעבר יכולתי להסתובב עם הכלב משוחרר מרצועה בשעות הערב, כי זה מדבר שהסתובב חופשי, עכשיו כבר אני לא יכול. כל טיול שלי עם הכלבה בערב זה מפגש עם דורבן. והתוצאה של מפגש של כלב עם דורבן הוא תוצאה קטלנית בשביל הכלב. כבר היה לי כלב שנפצע מדורבן שדקה אותו באפו. כמעט בכל ערב מציבים אנשי רשות הטבע מלכודות ומנסים בעדינות לשכנע את הדורבנים שעדיף להם בטבע. לוקיישן כמה שיותר קילומטרים מהאזור, לפחות 20 קילומטר מהנקודה. שחררנו אותם במרחקים של 5-10 קילומטר וראינו שהם חוזרים. בבוקר באים לאסוף עוד דורבן גדול שנלכד. אנחנו לוקחים אותו לביתו החדש ישן במדבר. אופה. יש קליינט. נתפס הבחור. הוא גדול. כן, נראה בוגר. אני מהצד של הקוצים? לא, אני בצד של הקוצים. דורבן. חיה כבדה. כן, כן, הוא שוקל איזה 12-15 בכיף. יאללה, חמוד, הולכים הבית. הולכים לאכול אוכל טוב ולא ביסלי במבה.
יודעים שהדורבנים הם מאוד משפחתיים. נכון. אז תפסת את הבן זוג או הבת זוג, ואז אני חייב... לקחת אותו 20 קילומטר, אתה חייב להביא לו את הבת זוג שלו. אני חייב לחזור לאותה נקודה, לשחרר אותו, אותו, את המשפחתי, לאותו מקום. דורבנים הם יצורים חכמים, משפחתיים, חיות בר מוגנות שנהנות מהקרבה לאדם. הרחקה מהעיר זה רק מדרבן אותם יותר. הדורבן, בגלל שהוא טריטוריאלי וחי בצורה מונוגמית עם תא משפחתי אחד, שדרך אגב הזוג לא נפרד לעולם, הוא ינסה תמיד לחזור לאותה המכילה. יש להם חוש ריח מאוד מפותח, לכן ההרחקה שאנחנו מבצעים היא מעל 20-30 קילומטרים, כדי למנוע את החזרה שלו לאותה מכילה בתוך העיר. רשות הטבע מרחיקה את הדורבנים, והם בדרך כלל מנסים לחזור. במשחק הזה אין מנצחים, רק ניסיון להשיג איזון בין האדם לטבע. טקו מכובד, זה לא סיפור של שחור ולבן. טוב, אני פותח. זה לא מאבק. כשאני פוגש בערב דורבן, זה חוויה מרגשת. זה דבר יפה. לא רואה סיבה שלא נוכל לחיות לצידה. אנחנו נצטרך לחיות איתם כמו שאנחנו חיים עם חתולים. ברגע שאנחנו מכירים את החיה עצמה, אנחנו גם פחות נרתעים ממנה, ואנחנו יותר מכבדים אותה. הדורבן שלנו יוצא אולי לדרך חדשה, אבל קודם ינסה לחזור הביתה. 20 קילומטר, מר דורבן ממהר לחוץ בית. זוגתו כבר על קוצים.